השיעור הזה אנחנו נתמקד באיך אפשר לקחת משרה שמפורסמת את המידע שיש לי לגבי המשרה לצעד אחד קדימה, לשלב אחד מתקדם יותר. בעצם ברגע שאנחנו מסתכלים על כל המשרות שמפורסמות ללא תשלום, אנחנו מזהים מי פרסם את המשרה, שאנשים ספציפיים פרסמו את המשרה. וברגע שאני אעמוד על אותו בן אדם, אני גם יכולה לראות את רשת הקשרים שלי, ואיך זה יכול לקדם אותי, ועם מי כדאי לי לדבר, או את מי כדאי להפעיל כדי לעזור לי למנף את היכולות שלי להגיע לאותה משרה. אז בואו נראה איך אפשר לראות את זה. אני עוברת עם העכבר לשם של אותו בן אדם שאני רוצה בעצם לזהות מידע נוסף עליו. אני יכולה לראות במקרה הזה שזה מנהל מקצועי. אני אלחץ, אני לוחצת עליו, נפתח לי כרגע חלון עם כל המידע לגבי המשרה שהוא מחפש, ואני יכולה ללחוץ לחיצה נוספת על השם שלו. אני עוברת עם עכבר, ואנחנו יכולים לראות שהוא מחובר אליי בדרגה שלישית בלבד. מה שאומר שאם אני אגלול כלפי מטה ואני יורדת למטה עם העכבר, אני יכולה לראות שיש לי אנשי קשר שמחברים ביני לבינו, ומה שנשאר לי זה לזהות מאיש הקשר שאיתו אני רוצה להתחיל איזשהו תהליך ולפנות אליו בעזרה. כמובן שכאן אנחנו חוזרים לעולם האמיתי, לכלים האמיתיים שלנו, לנטוורקין, על כל המשתמע ממנו, וזה לא בהכרח חייב להיות בתוך הרשת בלבד, זה יכול להיות גם מחוץ לרשת, תרגישו מאוד נוח להרים טלפון לאותו בן אדם. לשלוח אימייל, לקבוע איתו לקפה, לראות אותו בגן הילדים של אחד הילדים שלכם וכן הלאה, כשהמטרה שלנו שמול לעיניים זה לשוחח עם אותו בן אדם ולהבין את רמת החיבור שלו לבן אדם הנוסף שאליו אנחנו רוצים להגיע, כדי לייצר את הקשרים החברתיים שלנו. במקרה הזה, אותו בן אדם, אותו מנהל מקצועי מחובר אליי בדרגה שלישית, אנחנו מאוד נתאמץ להגיע לאנשים שמחוברים בדרגה שנייה בלבד, מאחר שאנחנו מדינה מאוד מאוד קטנה ואנחנו רוצים לשלוט בתהליך. ברגע שאני חברה של מישהו בדרגה שנייה, אני יכולה לראות מי איש הקשר שמחבר. ברגע שהוא בדרגה שלישית אליי, יש איש קשר אחד שהוא איש קשר נעלם, ואני לא יכולה לראות. מי הפונקציה שמקשרת ומחברת ויש לי איזשהו ניתוק בתהליך הזה. אני רק אחדד שוב את נקודת דרגות הקשר, ברגע שאני מחוברת למישהו בדרגה שלוש, בדרגה שלישית, זה אומר שיש שני אנשים שמפרידים ביני לבין אותו בן אדם שאליו אני רוצה להגיע, וזה אומר ששני אנשים צריכים בדרך להמליץ עליי כדי להגיע לאותה פונקציה. ברגע שיש דרגה שתיים, דרגה שנייה זה אומר שרק בן אדם אחד צריך להמליץ עליי לאותו איש קשר שאליו אני רוצה להגיע. מכאן ההמלצה היא בהחלט לנסות להגיע עד דרגה שנייה בלבד. מעבר לכך אני רק אוסיף שכדי להגיע כמה שיותר מהר לאנשים ולראות את המפה הדיגיטלית שלנו בצורה הטובה ביותר מאוד מאוד כדאי לחזור לשיעור שמדבר על הוספת קשרים ולהוסיף כמה שיותר קשרים, קשרים אמיתיים, קשרים של אנשים שאנחנו מכירים, כי הם אלה שבסופו של דבר יעזרו לנו כשאנחנו נחפש את העבודה וכשנזהה איזשהו פרמטר שיכול לעזור לנו, איזשהו מידע שיכול לעזור לנו ומכאן ניקח את זה עוד שלב אחד קדימה. כמובן שכל התהליך הזה לא סותר את זה שאנחנו עדיין יכולים לפנות ולשלוח למייל שאותו בן אדם פרסם ולהגיש קורות חיים, זה משהו שהוא בנוסף, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, כי בסופו של דבר, הרבה פעמים אנחנו נמצא עבודה דרך הקשרים החברתיים שלנו. אז לסיכום, אל תמתינו רק לג'ובס הקבוע, למשרה המפורסמת הגנרית, אלא תחפשו גם את הקשרים הנלווים שיכולים לסייע לכם פה במציאת העבודה.